מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, נושא מספר 6, אלקטרוסטטיקה. שאלה מספר 4. הקיבול השקול של המעגל שנתון לנו הוא 26 מיקרופרד. מבקשים לחשב את הקיבול של הקבל C. נפתור את התרגיל. נסרטט את המעגל ונסמן את הרכיבים. קבל C, סימנתי אותו ב-C1, 10 מיקרופרד ב-C2, 10 מיקרופרד בתור C3, ו-20 מיקרופרד בתור C4. נצמצם את המעגל. את הצמצום ניקח את C1 ו-C2, נהפוך את זה ל-C1-2. כלומר, הקבל הנעלם C נמצא בתוך C1-2. קיבלנו מעגל ששני קבלים בטור, וקבל C4 במקביל אליהם. C total שווה ל-C1-3 ועוד C4, מכיוון שנמצאים במקביל. מכאן נוכל להוציא C1-3 שווה ל-C total פחות C4, כלומר 26 מיקרופרד, שזה C total נתון לנו, פחות 20, שזה C4, 20 מיקרופרד, סך הכל ייתן לנו 6 מיקרופרד. C1-3 ששווה ל-6 מיקרופרד שווה ל-C1-2 כפול C3 לחלק ל-C1-2 ועוד C3, מכיוון שהם מחוברים בטור. כלומר, זה שווה ל-C1-2 כפול 10 שזה C3 לחלק ל-C1-2 ועוד 10 שזה C3. נכפיל באלכסון, נקבל 6 פעמים C1-2 ועוד 6 כפול 10 שווה ל-C1-2 כפול 10. שש כפול 10 נותן לנו 60. נעביר את 6 פעמים C1-2 לצד השני, נקבל שזה 10 C1-2 פחות 6 C1-2 ייתן לנו סך הכל 4 C1-2. מכאן קיבלנו ש-C1-2 שווה ל-60 לחלק ל-4, שווה ל-15 מיקרופרד. C1-2 מורכב מ-C1 ועוד C2, וביחד הם 15 מיקרופרד. הנעלם שלנו זה C1, ולכן C1 יהיה שווה ל-15 פחות C2, כלומר 15 פחות 10 מיקרופרד, שזה C2, זה ייתן לנו סך כל 5 מיקרופרד.